בואו נדבר רגע על פקקים. זוכרים על מה אני מדברת? טור ארוך ארוך של מכוניות סופרות שעומדות אחת אחרי השנייה ויושבים בהן מלא אנשים כועסים. בין סגר לסגר ומלא עבודה מהבית, זה די הגיוני שקצת שכחנו בחודשים האחרונים איך הם נראים. אבל אם נריץ רגע אחורה לחודשים שלפני הספירה החדשה, התנועה בכבישים שלנו הייתה אחת המכות הקשות ביותר שעמדה להתפוצץ לכולנו בפרצוף אם לא יטפלו בה. הכבישים שלנו הם העמוסים ביותר מבין המדינות ב-OECD. בערך 2,800 כלי רכב נוסעים כאן על כל קילומטר של כביש סלול. פי 3.5 מהממוצע של המדינות בארגון. בסוף השנה שעברה, 2019, נסעו על הכבישים שלנו יותר מ3 מיליון כלי רכב פרטיים. תחשבו מה זה אומר במדינה קטנטנה שיש בה פחות מ20,000 קילומטר של כביש ו9 מיליון תושבים, כולל ילדים. ואם חשבתם שהקורונה והמשבר הכלכלי יעצרו את האובססיה שלנו למכוניות, אז יש לנו חדשות. זה לא קרה. אולי בגלל החשש לנסוע בתחבורה ציבורית, אולי בגלל החשש שיפטרו אותנו אם לא יהיה לנו אוטו ולא נהיה זמינים. השורה התחתונה היא שבתשעת החודשים הראשונים של השנה אמנם הייתה ירידה של 17% במכירת מכוניות חדשות ביחס לשנה שעברה, אבל באוגוסט נמסרו כבר 20,000 מכוניות חדשות, וזו עלייה של 4% ביחס ל-2019. המשמעות של זה פשוטה. המון מכוניות חדשות שווה המון פקקים, המון פקקים שווה המון זמן מבוזבז על הכביש, והוא מצידו שווה המון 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 כסף. לפי משרד האוצר, העלות של הפקקים למשק הישראלי כל שנה היא 15 מיליארד שקל. בעוד 10 שנים זה כבר יעלה לנו 25 מיליארד שקל בשנה, או אם תרצו, עוד 60 דקות שבהן נעמוד כולנו על הכביש בכל יום. ולמה יש לנו כזאת אובססיה למכוניות פרטיות? כי התחבורה הציבורית כאן פשוט לא מספיק טובה. התדירות שלה לא מספיק גבוהה, המסלולים שלה לא מותאמים ליום-יום שלנו, ואם חס וחלילה מתחשק לנו לבקר משפחה וחברים בסופי השבוע, אי אפשר לסמוך עליה. אז אם כבר לעמוד בפקק, עדיף לבד, בטח בימי קורונה. לפני הקורונה המדינה עשתה כל מיני דברים כדי לנסות לעודד אותנו בכל זאת לוותר על הרכב הפרטי. היא הקימה פרויקטים כאלה של חצי מונית, חצי אוטובוס, כמו בבל וטיק-טק. היא הוציאה לדרך את פרויקט נתיב פלוס וניסתה לחייב אותנו לקחת טרמפיסטים כדי לא לעמוד בפקק. הנתיב פלוס הזה והפקקים שהוא הביא איתו גרמו להיסטריה עוד לפני שמישהו מאיתנו בכלל הכיר את המילים ריחוק חברתי. עכשיו תחשבו מה היה קורה אם בימים שבהם אסור לנו לפגוש את סבא וסבתא או לנשק את ההורים, מישהו היה אומר לנו להכניס לאוטו עוד 2 זרים שאלוהים יודע מה המצב האפידמיולוגי שלהם. הקורונה כנראה תלך מכאן מתישהו. האפקט הפסיכולוגי שלה כנראה יישאר כאן הרבה אחריה. את אחד המחירים הכבדים של האפקט הזה אנחנו עלולים לשלם בכביש, או שאולי פשוט נמשיך לעבוד מהבית ולא נצטרך להתמודד עם כל זה. Thank you.